היום שחררנו 7 צבי ים חומים לים, כיף לא נורמלי, הם היו חצי שנה בשיקום, הצבים האלה בעצם נפגעו מפגיעות הדף, שזה כתוצאה מפיצוצים ימיים, מקור הפיצוצים עדיין לא ידוע, אנחנו עדיין מחפשים, מצד אחד, מצד שני, כמובן מטפלים בפצועים, למשך חצי שנה, אנטיביוטיקות, CT, עשינו את כל מה שצריך, והשבנו אותם חזרה לטבע, לאוכלוסייה שלהם, בתקווה שהם יתרבו ויגדלו, וימשיכו להטיל בחופי ישראל וחופי ים תיכון. הרגשה כיפית ומענגת, אין מה להגיד. כיף גדול לשחרר 7 צבי ים כאלה גדולים ויפים בבת אחת. חלקם היו פה 50 קילו, 40 קילו, צבים יחסית גדולים לים תיכון, יפים. זהו, היה באמת כיף גדול, ואנחנו צריכים לשמור על הטבע כדי שיהיה להם חיים טובים בים שלהם.